shit up. Well, you're 1 year older than you used to be, and you're still cool. You still got it, it's plain to see. You're still cool. It's your birthday today. That's why we're here to say that you're still cool. יום הולדת שמח, אחי. אוהב אותך. בריאות, אושר והצלחה מהחבר שלך. מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אבי, אחי הקטן והמוכשר, רק אתמול טיפסת עליי כמו איזה קופיף קטן, והיום אתה כבר בן 40. וואלה, נהיית ילד גדול. אני רוצה לאחל לך, אבי, קודם כל בריאות טובה, נחת מהילדים המוכשרים מאוד, זוגיות פורחת עם יעל המקסימה, הצלחה בעבודה החדשה, הרבה שמחה בלב, שתהנו מכל רגע בשהייה שלכם בחול, רק אל תתבלבלו ואל תלכו לאיבוד עם החלום האמריקאי. אוהב אותך אבי ומחכה שתחזרו. ביי. לאבי המקסים, מזל טוב ליום הולדתך. תמשיך להיות כמו שאתה, צעיר לנצח. ותתחילו ליהנות מהחיים, זה הזמן, זה הגיל. תמשיכו ליהנות מהחיים כמו שאתם עושים, אוהבים אתכם, מתגעגעים אליכם. תחזרו, תצליחו. תחזרו בקרוב. אוהבים אתכם מאוד.
אבי, מזל טוב ליום הולדת 40, שיהיה לך המון בריאות ואושר, שתמשיך לעשות חיים ושתחזור מהר. מזל טוב עד 120. מזל טוב. מזל טוב עד 120. תגיד מזל טוב לאבי, אתה מראה לאבי את הבטן ואת הפופיק, ותסתכל על המצלמה, תגיד מזל טוב. כך, תביא לאבי ברכה, לא למוח אותה, תגיד לאבי מזל טוב. לא למוח, לא למוח את הברכה, תגיד מזל טוב. לא למוח, מזל טוב. ישר. מזל טוב אבי, מזל טוב. כן, מה אתה רוצה להגיד עוד? תגיד ביי. כן, זה גם בדרך לברך. תגיד ביי ביי. לאבי, יום הולדת שמח. לאבי, מזל טוב. לאבי, שיהיה לו כל יום כיף בארצות הברית. מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב לאבי, בן 40, גגעים אליך, תחזור בשלום, תבוא מהר, ואהבה שיר אביטל ועמיכאי חמוד. יאללה. מזל טוב לאבי! מה? מזל טוב לאבי! אבי, מזל טוב ליום הולדת 40, שיהיה לך שנה נפלאה, בריאות, שמחה ואושר עם כל המשפחה. אבי, המון המון מזל טוב, שיהיה לך הרבה אהבה ושמחה, אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד, מזל טוב, הרבה אושר וברכה כאן מצרפת גם אורי קיקי. ביי ביי. מזל טוב אבי, שיהיה לך אולי להתלמח, אושר ואהבה, שיהיה אותך יעל ועומר ונדב ונועה. Happy 40th birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Avi! Happy birthday to you! Machismo! Ahlan ya zalame! Ahlan, ahlan biko! 40 سنة كيف حالك يا زلمة مزال طول خبير אנחנו אוהבים אותך, שיהיה לך בהצלחה באיבי, שתצליח הכי בעולם, שתמשיך לבשל, שתכין לנו דברים טעימים, כי אנחנו מאוד אוהבים לאכול אותם. 3, 4, ו... מזל טוב! יום הולדת שמח יום הולדת שמח, כולם אוהבים אותך. יום הולדת שמח. היי אבא, יום הולדת שמח. אוו, תראה את העיניים שלי, איזה גדולות. אז אני אוהב אותך כל הזמן ואת אוהב אותו. ואפילו שאני אומר לך פרשה, אתה יודע שאני לא מתכוון לזה, אבל תראה את הפרצוף שלי, את העיניים גדולות. תראה את העיניים גדולות, עכשיו הולך להיות לי אצבע גדול. לא משנה, גם ירד במחשב. ביי. אבי אהוב לי בנו,
רצינו לסכם את הסרט ולהגיד לך כמה אנחנו אוהבים אותך וכמה מיוחד אתה. כמה אנחנו שמחים על כל יום שאנחנו איתך. ופשוט רציתי לשאול אותך, Will you marry me again? טאדה! אוהבים אותך הכי הרבה בעולם. מה? אהלן.